תפסתי מגע, חום אנושי. כמה כיף היה לחזור הביתה ולקפוץ על המיטה באלכסון. אז זהו, הגשמתי את החלום. בית, 2 ילדים, קריירה משגשגת. חוזרת אחרי יום מטורף. שמה את כל הקרמים של לאור. השלב היחידי והנכון בו כן נפתח חלון הזדמנויות להיכנס למיטה הוא שלב ה-REM. נשימות עמוקות וריצוד עיניים. אל לך להתבלבל ולחשוב כי הגעת לנחלה. עטי על עצמך רשת פנים של מומיה. וזכרי, כי זה גבר חם. חם מאוד. עם לאור, אני תמיד מוכנה.